אז אנחנו בדירוג מעלה 2022. כבוד השרה, שרת הכלכלה והתעשייה, אלופה במיל אורנה ברביבאי, בוקר טוב. מנכ"ל המשרד, דוקטור רון מלכה. ראשי חברות שנמצאים פה, ראשי וראשות, וכל קהילת ה-ESG, האחריות התאגידית בישראל. מאוד מאוד שמחים כמובן לחזור ולהיפגש. נפגשנו פה בבורסה בפעם האחרונה ב-2019. אז עברו לנו 3 שנים. השנה אנחנו מציינים בדירוג גם השקה של דירוג נוסף, דירוג חדש, דירוג גיוון והכללה. דירוג שהוא שיתוף פעולה בין נציבות שוויון הזדמנויות בעבודה במשרד הכלכלה והתעשייה. נמצאת פה הנציבה הארצית, עורכת הדין מרים קבה, בוקר טוב. וכדי לפתוח את הדברים וכדי במיוחד לציין, רק נבקש קצת, יש זמן עוד בהמשך גם, כדי לפתוח את האירוע בסימן של דירוג הגיוון והכללה החדש, אז בכל אופן, תודה רבה, כדי לפתוח את הדירוג החדש, אני רוצה להזמין את דוקטור אביגדור קפלן, שהוא יו"ר משותף של הוועדה הציבורית לדירוג הגיוון והכללה, אדם רב מעללים ומעשים, אבל אביגדור, בבקשה. בוקר טוב לכולם, כבוד השרה, מכובדיי כולם. אני נמצא כאן בשני כובעים, כובע אחד כמי שיזם את מדד הגיוון, כשהייתי מנכ"ל משרד העבודה והרווחה, ומרים, הממונה על שוויון הזדמנויות, הייתה חלק מהמשרד, וכיו"ר דירקטוריון איילון, שהיא בין החברות המדורגות, ונמצאת גם כאן. במשך 4.5 שנים שהייתי במשרד העבודה והרווחה, שירות ציבורי אמיתי, נחשפתי לאוכלוסייה ענקית במדינה שזקוקה להושטת יד. יש ביניהם, היא חוצה את כל השבטים שמרכיבים את החברה הישראלית, חרדים, מיעוטים, נשים, אתיופים, כל מה שאתם מעלים על דעתכם, ובתוכם ציבור גדול מאוד, שאם נדע להושיט לו יד, נוכל להוציא אותו מהמצוקות שבו הוא נמצא ולהעלות אותו על דרך המלך. והצלחנו לעלות על דרך המלך ולהחזיר לחיים נורמטיביים המון המון אנשים, נשים, ילדים, כל מי שהיה במצוקה. ואני חושב שהמגזר העסקי יכול לעשות המון לטובת העניין ולהציל הרבה מאוד נפשות בישראל, ולמנוע מהם לרדת לפשע, לכל המרעין בישין שאתם יכולים לעלות על הדעת, שקורים בעיקר כשהאדם מובטל ואין לו מה לעשות, ואין לו פרנסה מכבדת. אז יזמנו את המדד הזה, ועל כך אני רוצה להודות קודם כל לשרה שהיא מגבה את הקידום שלו, למעלה שפיתחה אותו, וכמובן למרים קבה, שהיא המונה על שוויון הזדמנויות. אני יכול להעיד שהיא מנוע טורבו, נבון, נעים הליכות, ותודות לה ולהתמדה שלה ולהיקשות שלה, הגענו למעמד הזה, ועל כך תודה והוקרה. ואני קורא לכל המגזר העסקי, הציבורי גם, כל מי שרק יכול להשתתף בעניין, בין אם הוא נסחר פה בבורסה או בין אם הוא חברה פרטית, ליטול חלק בעשייה שתתבטא אחר כך גם במדד. קודם כל צריך לעשות, אחר כך למדוד, והיות וגם הייתה כאן תבונה רבה בפיתוח המדד, בזה שהשימוש הוא שימוש עצמי, כלומר כל אחד מדרג את עצמו על פי שאלון והכוונה, אז זה כרוך גם במשמעת עצמית של כולכם, ומי שיעשה זאת, אני מניח שגם יראה פירות אמיתיים בעשייה שלו. אז תודה רבה לכולם, ויום טוב ומוצלח. תודה רבה לאביגדור. הוועדה הציבורית, אנחנו נזכיר גם אחר כך, עשתה פה עבודה מאוד מאוד מקיפה,
יור מעלה, מיקי אדיב, מנכ״ל G1, בבקשה בוא נמשיך בסדר האירוע המוכר. בוקר טוב לכולם, אני מצטרף לתודות לשרה, וזה יום החג של מרים, אין מה לעשות, אחרי עבודה מאומצת וקשה וממוקדת. אנחנו מאוד שמחים על שיתוף הפעולה עם המשרד. בסיס שיתוף הפעולה הוא בעצם האמונה של מרים שהדרך הנכונה להגיע ליישום אפקטיבי של גיוון היא אסטרטגיה של שילוב של רגולציה מחייבת עם רגולציה עצמית וולונטרית של החברות. במהלך השנים אנחנו ראינו שרגולציה עצמית שהיא באה מבפנים, שהיא באה ממקום של אכפתיות, שהיא באה ממקום שמנהלים מזדהים עם האכפתי, זו רגולציה שמצליחה. דירוג הגיוון הוא פרי המאמצים של כל מה שעשינו, וזה הדירוג הוא כלי מוכח ומוצלח לכוון התנהגות של חברות. הדירוג הוא בעצם לא דירוג, הדירוג הוא תהליך, והיפה בו שהוא תהליך שנבנה ומעוצב בשיתוף החברות, ומה שזה עושה שמסננים החוצה את הדברים שנראים יפה אבל אנחנו שמנהלים את החברות יודעים שהם לא יכולים לעבוד ומתמקדים בדברים שבאמת יהיו אפקטיביים. יתרונו הגדול של המדד זה בתיאום ובתזמון, כי מה שהוא גורם, הוא גורם לכך שכל החברות פועלות באותו מיקוד, באותה צורה ובעיקר באותו הזמן, וזה מה שמאפשר לייצר את המסה הקריטית של התנהגות שהוא תנאי הכרחי להצלחה. אז בהקשר רחב יותר אני רוצה להודות ולברך את כל החברות המדורגות, את החברות הוותיקות המתמידות, את החברות ואת החברות החלוצות בדירוג הגיוון. כל מי שעוסק יודע שאנחנו רואים את קצה הקרחון. הדירוג הזה זה עבודה מאומצת של כל מי שעומד כאן במשך שנה שלמה, ועכשיו יש לנו הזדמנות לעצור לרגע, להסתכל וליהנות מפרי כל המאמצים. אני רוצה לנצל את ההזדמנות לצוות של מעלה, לינאי שמנהל את הדירוג, תמי, ענת, אלישע ויניב. צוות קומפקטי עם אימפקט מהותי, וכמובן אני רוצה להודות למומו שמוביל את מעלה. בקריאטיביות, בנחישות ובהצלחה רבה. דירוג מענה לכולם. תודה רבה מיקי. אז בואו נראה מה היה לנו השנה בדירוג. תודה לאביגדור ותודה למיקי, ובואו נראה בעצם מה מדובר. אז אנחנו רוצים לפתוח בדירוג הגיוון, ואנחנו יודעים שהתהליך של הדירוג הוא דירוג, הוא מאתגר, הוא לא פשוט. בגיוון במידה מסוימת אפילו נאמר שהאתגר הוא עוד יותר קשה. יש פה צורך למדוד, למדוד בעצם אנשים לפי קבוצות, יש אנשים שבצדק מרגישים הדבר הזה לא בנוח. מהצד השני אנחנו חושבים שזהו המבחן שאנחנו צריכים להוכיח שניתן לעמוד בו. אני לפחות חושב שרגולציה בנושא של גיוון היא מורכבת מאוד, אולי אפילו לא בהכרח מתאימה, ולכן חובת ההוכחה כאן של המגזר העסקי אל היכולת להשתמש ברגולציה עצמית היא גבוהה מאוד. אז זאת התמונה של החברות המדורגות השנה בדירוג הגיוון. ברכות לחלוצות, זאת המילה שמרים בחרה בה. אתם רואים פה מגוון גדול של סקטורים וחברות. אנחנו לא מפרסמים השנה, זה לפי א' ב', אנחנו לא מפרסמים השנה מי מדורג איפה, זה יגיע בשנה הבאה, ואנחנו מזמינים אתכם להצטרף לקבוצה המובילה הזאת, ואני חושב שגם, תרשו לי לומר, אני חושב שגם אולי,
אולי גם לא תמיד זה לא נורא שלא נמצאים בטופ. יש משהו בעצם התהליך של העבודה והדיווח, אבל בכל אופן זה לפי א' ב', ומזמינים אתכם להצטרף בשנה הבאה. תודה גם לאורנה לין, היורית המשותפת הנוספת של הוועדה, ולוועדה שהיא מאוד מגוונת כפי שנדרש, ובנתה פה שאלון שהמשוב שאנחנו מקבלים עליו מהחברות, הוא שהוא בסיס מצוין לתוכנית עבודה, זה הדבר שאנחנו הכי אוהבים לשמוע. עוד קבוצה חדשה שנכנסה השנה לדירוג ולמדד, היא קבוצה של חברות צמיחה, חברות סטארט-אפ שאנחנו כל כך אוהבים בישראל, ציבוריות שמפתחות מוצרים עם ערך חברתי סביבתי או בשפה המקצועית, מוצרים שיש להם קשר ל-SDGs, ליעדים לפיתוח בר קיימה של האום. אתם תראו אותם עוד מעט, אבל יש פה חברות מפוטק, אנרגיה מתחדשת, ביו-טק, נגישות, תראו כל מגוון מאוד גדול, והרעיון הוא כמובן שהחברות האלה יצמחו, מדד מעלה יצמח אולי גם איתם, נשמע אחר כך מכני, ובעיקר אנחנו מניחים ככה כבר את התשתית של ה-ESG, כשהן בעצם גדלות וצומחות. לפני שאני נכנס לדירוג, אנחנו מציגים בדרך כלל באירוע הזה גם מה הציבור הישראלי חושב, האם, מה רמת האמון שלו במגזר העסקי ביחס למגזרים האחרים. זאת הייתה התמונה ב-2021. ב-2021, המגזר העסקי, החברות הישראליות הגדולות נהנות מרמת אמון טובה, טובה אפילו אפשר לומר יותר מכך, קרובים מאוד כבר למגזר השלישי, מעל הממשלה והתקשורת, היה פה הרבה מאוד את המסר שהמגזר העסקי עשה את מה שהוא עשה בתקופת הקורונה, נתן, עמד בהתחייבויותו, התמונה הייתה טובה, אז זאת התמונה של 2022. כמו שאתם רואים, יש פה ירידה לאורך כל התמונה, היחידות שנשארות ככה במקום הם העמותות. המגזר העסקי יורד, הגדיל את הפער בינו בעצם לבין העמותות, הממשלה, התקשורת יורדות גם כן. אפשר לראות את התמונה בצורה עוד יותר ברורה, אם נראה את מה שאנחנו קוראים האמון נטו. האמון נטו בצורה פשוטה, זה מספר האנשים שאמרו אני סומך, פחות מספר האנשים שאמרו אני לא סומך. מה שנקרא הסנטימנט הציבורי בשפה התקשורתית. פה אתם כבר רואים שהמגזר העסקי למעשה על, פחות או יותר על 0, מינוס 1, כלומר מספר האנשים שסומכים זהה למספר האנשים שלא סומכים. אנחנו רואים שהממשלה והתקשורת נמצאות באמון למעשה שלילי, כלומר יותר אנשים לא סומכים מאשר סומכים. והאקדמיה היא היחידה שבאופן שיטתי שומרת על אמון מאוד גבוה גם בנטו. מה הדבר הזה אומר? אני כמובן, כולנו אנשים חכמים, אני מניח משאיר לכולם לחשוב מה קורה. אני חושב שאפשר לומר בפשטות שיש פה איזשהו אי שקט, אנחנו מכירים אותו, אני חושב שהחברות כבר נתקלות בו בשנה האחרונה, והאי שקט הזה הוא לאורך כל הדרך שנה, a bumpy road, כמו שאנחנו בעצם יודעים לומר. אוקיי, אז זה מה שקורה בחוץ. בואו נראה מה קורה אצלנו בדירוג, במדד. אנחנו מתחילים תמיד בכמה הערות על המצב, כדי להבין מה התמונה של ה-ESG בישראל. בואו נתחיל, זאת בעצם הנקודה הראשונה, שאלה, חלק חדש בדירוג שהוא חלק ללא ניקוד, אבל מאפשר לנו קצת להבין מה קורה פה בחברות. אתם רואים שכמעט חצי מהחברות כבר בעצם מינו, יש להם מנהל מנהלת תחום ESG, אחריות תאגידית, אחריות חברתית, קיימות, השמות משתנים, אבל כבר יש בעצם אדם יהודי לתפקיד. בחלק מהחברות אנחנו מדברים כבר על מחלקה, על צוות. בממוצע אגב זה כמעט 3 משרות כבר בחברות שיש להם צוות. זה מעניין מאוד. אחוז דומה נעזר ביועצים, ויש פה הרבה מאוד מחברות הייעוץ שמובילות גם הן את התחום, גדלו מאוד בשנתיים האחרונות. ואנחנו רואים שגם שליש מהחברות מדווחות גם לדירוגים נוספים, דירוג מעלה הוא לא בן יחיד, ויותר מכך אני יכול לומר לכם
שהמגמה היום העולמית היא הרבה דירוגים, הרבה מדדים שהם מותאמים לציפיות הספציפית של מחזיק עניין כזה או אחר. זה מדגיש סביבה, זה מדגיש שרשרת אספקה, זה מדגיש סקטור עסקי מסוים וכך הלאה והלאה. התחום מתפתח. ההערה הבאה היא לגבי אחוז הנשים בהנהלות, זאת נקודה שאנחנו בודקים, כפי שאתם יודעים, מדי שנה, מראשית הדרך, התחלנו ב-2006 ב-20%, אנחנו בסך הכל רואים פה עלייה שיטתית ועקבית, השנה כבר ל-32.5, יש עדיין כמובן לאן לשאוף, אתם יכולים לראות שהבנקים וכרטיסי האשראי למעשה כבר כמעט נמצאים בחצי, המקום שאני חושב שאליו ראוי להגיע, יש מי שיתנו אולי הפוך, 70-30, 80-20, שיש שחצי יהיה בסדר, אבל בכל אופן זאת התמונה, בהייטק אנחנו ממשיכים לא לראות כל כך תזוזה, תמונה שהיא גם בעולם, גם בארץ, אבל זהו המצב. הערה שלישית, לקחנו ממש מדירוג הגיוון וההכללה, ואני מקווה שהמספרים פה ידברו בעד עצמם. אתם רואים כאן תמונה, זה חלק ממה שדירוג הגיוון וההכללה נותן לנו, יכולת להעמיק קצת יותר בנתונים. תראו בעצם את הצדדים, את ההתקדמות, אבל גם לאן צריך להגיע. מכלל העובדים אנחנו נמצאים על 11.5%. אגב, בדירוג הגיוון האחוז הוא גבוה יותר מהדירוג הכללי. יש פה קבוצה שמטבע הדברים בדרך כלל יותר מטפלת או יותר מובילה בגיוון. כשאנחנו יודעים לדרגי ניהול, זה כבר פחות או יותר חצי, אפילו פחות. כשאנחנו מגיעים להנהלה בכירה, לדירקטוריון, בדקנו את זה אגב בשלוש זוויות שונות. הנהלה בכירה, דירקטוריון, 10% מקבלי שכר גבוה, בכולם נמצאנו בערך סביב ה-1%. אני חושב שהנתונים האלה בעצם מסמנים לנו לאן אנחנו צריכים להגיע ואת הדרך שעוד לפנינו. על איכות הסביבה, אתם יודעים, זה נושא שיש עלינו הרבה ויכוחים ודברים, לא תמיד מבינים מה ההשפעה פה בישראל, לא תמיד מבינים מה ההשפעה אם אני חברה שהיא לא בהכרח חברה תעשייתית. המסר שלי כאן הוא פשוט וברור, אנחנו נמצאים בסיטואציה שבה צריך, אפילו הייתי אומר, חייבים לקבוע יעדים סביבתיים, רצוי גם יעדים סביבתיים ארוכי טווח ל-2030, זאתי היום הדינמיקה העולמית בציפייה אל המגזר העסקי, בדירוג מעלה אנחנו רואים רבע מהחברות שקבעו יעדים שנתפסים כמספקים מבחינת צוות האנליזה הסביבתית, גרינאי, שזאת הזדמנות גם לומר להם תודה לנוגה לב ציון וליונתן שוורצמן, עבודה מאוד אינטנסיבית השנה, מי שמכיר ויודע. זהו, זאת היא בעצם נקודת הזמן שצריך לסמן כאן דרך. הערה לפני האחרונה, פרק הבטיחות נוסף לדירוג מעלה כפרק בהרצה, כפרק רישות, נושא קריטי. אני חושב שלא תמיד אנחנו רואים כאן בתרבות הארגונית הפנמה מלאה של תהליכים מעבר לדרישת החוק, שזאת התפיסה שלנו, זה המקום שלנו. משנה הבאה פרק הבטיחות הופך להיות חובה לחברות תעשייה, תשתית ובנייה, ואני חושב שאת הכלים שאנחנו מיישמים בגישה הוולונטרית צריך להעמיק גם בתחום הזה. ולוקח אותי להערה האחרונה, שרשרת האספקה. שרשרת האספקה, גם פה זה כבר לא ממש רשות. אנחנו התחלנו בתהליך של דירוג שרשרת אספקה, אתם רואים פה את החברות שמפנות ספקים לתהליך, אנחנו עדיין בשלבי הבנייה, עדיין אנחנו במהלכים של לשכנע שהדבר הזה הוא קריטי. גם פה אני אומר, כשאנחנו מסתכלים על התמונה העולמית, כשאנחנו בוחנים את ההשפעות האמיתיות של חברות, חלק גדול מהן נמצא בשרשרת ולא בגבולות המיידיים של החברה עצמה. ולכן את הדבר הזה צריך לחזק, והאחריות פה היא אחריות משותפת של כולנו. את הספקים בשרשרת האספקה יהיה ניתן להכליס אך ורק
עם המזמינים, עם החברות, ייתנו לכך את הערכה והעידוד והדחיפה. אז עד כאן הערות על המצב, מפה אנחנו יכולים לעבור לדירוג, ונתחיל בחידוש, אפשר לקרוא לו ככה טכני, אבל הוא מאוד מהותי. אתם תראו השנה את הציונים לחברות הציבוריות כבר באופן כפול. אתם תראו את הציון המוכר בסקאלה של כסף עד פלטינה פלוס, אבל תראו גם סקאלה חדשה, אני אומר לחברות ציבוריות בשלב הזה, שהיא בשיטה של הטריפל איי עד סי. בגישה, בשיטה הזאת אנחנו מנטרלים את פרק התרומה וההתנדבות וקצת משחקים אחרת במשקלות בין סביבה, חברה וממשל תאגידי. והסיבה לשינוי הזה הוא רצון ליצור פה איזושהי אלימה לדירוגי ה-ESG העולמיים. יש פה בקשות מצד המשקיעים, מצד הבורסה, לראות בעצם נתונים שהם מוכרים ומובנים יותר מבחינת שוק ההון. ואני חושב שאנחנו כבר מספיק עמוקים בתחום כדי להתייחס לשני ההיבטים בצורה שלמה. ברכות לכל החברות החדשות שהצטרפו השנה לדירוג. אתם רואים פה קבוצה גדולה ומשמעותית בדירוג אדוונס, הדירוג המלא הגדול, מה שאנחנו קוראים, אור האר, ארדניס בן נתן, טולדנו ושוט, אגב פירמת עורכי הדין הראשונה בדירוג מעלה, ואנחנו פותחים איתם קטגוריה חדשה גם לפירמות עורכי הדין, בזק שברוכה השווה, קטר, נובה נורדיס ישראל, קבוצת חיפה, שינדלר ישראל, OPC אנרג'י ו-SCD, אנחנו נראה אותם בהמשך. חברות הצמיחה, אלקטרואין, ביומיקס, ג'נסל, ווילק, טופגאם, יוזרווי, נוסטרומו אנרגיה, נור אינק, סונוביה, קבסיר, שיח מדיקל, אני לא מחלק המלצות השקעה, אבל בואו נראה מי מהן תצמח ותעלה מעלה כמו שאנחנו מצפים. ובדירוג שרשרת האספקה, דירוג הבייסיק מה שאנחנו קוראים, עברות תעשיות, גולדבון, חד עתיר, טופ סקייליין, מפעיל, פליינג קרגו ישראל, סימנס ישראל, קרדו סיסטמס, ריתוך טכנולוגיות בטיחות, שעל, טארו פרמצפטיקה וסי-אר קשרי קהילה. אנחנו נגיע אליהם בהמשך. אז בואו מפה נתחיל את הדירוג. כמובן אנחנו מתחילים בדירוג האדוונס, ואנחנו מתחילים לפי האלף בית, והנה הסקטור הראשון שהוא הבנקאות והביטוח. בבקשה. אוקיי, אז בנק הפועלים מוביל את הקטגוריה בחברות הציבוריות, דירוג פלטינה פלוס וטריפל איי. אנחנו רואים את בנק דיסקונט שהשנה שני בקטגוריה, עם פלטינה פלוס ודאבל איי, מזרחי טפחות, לאומי, מגדל וכלל ביטוח, כולם פלטינה פלוס בדאבל איי. ביטוח ישיר, הראל, פלטינה פלוס איי. הפניקס שעלתה לפלטינה בדירוג A, מיטב דש, IBI, בפלטינה דאבל B, ישראכרט שהשנה עלתה לפלטינה, גם כן בדאבל B, איילון, איילון ביטוח שעלתה לפלטינה דאבל B, ליברה וקהל שהיא היחידה פה הפרטית, ואולי כדאי לשקול איזה הנפקה או משהו, אבל אני אמרתי. הלאה, הסקטור הבא, אני אנסה לעבור צד אולי, זה יעזור למצגת, יפה. סקטור הבא הוא הייטק וביטחון, שוב בציבוריות, אנחנו מתחילים עם אלביט בפלטינה דאבל איי, מלמטים דאבל בי בפלטינה, ונייס בזהב בבי. כפי שאתם רואים, השונות ב-A היא הרבה יותר גדולה, זה לא בהכרח תמיד במדויק לפלטינה, מתוקף השינויים בחישובים ובפרקים. בהייטק וביטחון החוליות והממשלתיות, אנחנו רואים את אינטל ישראל מובילה השנה את הסקטור בפלטינה פלוס, ווסטרן דיגיטל מיד אחריה, גם כן בפלטינה פלוס, SAP התעשייה האווירית ורפאל בפלטינה פלוס, SCD ברוכה הבאה ישר לפלטינה, מייקרוסופט ישראל ומיקרופוקוס בדירוג פלטינה. עוד בהייטק וביטחון, BMC, מרוול,
בינת ונס, כולן בדירוג זהב. מזון, קימונות ומוצאי צריכה. שטראוס מובילה את הקטגוריה בפלטינה פלוס טריפל איי. שופרסל אחריה עם פלטינה פלוס בדאבל איי, כך גם סאנו פלטינה פלוס דאבל איי, ואלקטרה בפלטינה דאבל בי. בפרטיות חוליות אנחנו רואים את אוסם מובילה את הקבוצה עם פלטינה פלוס, תנובה מיד אחריה עלתה ברכות לפלטינה פלוס, יוניליבר ששמרה על הפלטינה פלוס, לוריאל, פרוקטר אנד גמבל והחברה המרכזית בפלטינה, 3M ישראל בדירוג זהב. במסחר מלונאות ונדלן, מלונות דן מובילים בפלטינה פלוס דאבל איי, ג'י סיטי לשעבר גזית גלוב בפלטינה פלוס איי, פטל פלטינה בטריפל בי, ואלוני חץ בפלטינה דאבל בי, אספן בדירוג זהב. בשירותים ובתקשורת, פרטנר בראש עם פלטינה פלוס דאבל איי, תגבור פלטינה פלוס איי, בזק ברוכה הבאה בפלטינה איי, וג'י וואן בזהב טריפל בי. בשירותים ובתקשורת, אסותא מובילה בפלטינה פלוס, כללית בדירוג פלטינה, פריץ עלייה לפלטינה ברכות, ארדניס בן נתן טולדנו ושוט שם ארוך כנהוג בפירמות עורכי דין, אבל כאמור פירמת עורכי הדין הראשונה בדירוג מעלה, ישר לזהב, יפה מאוד. מנפאוור, בבקו ובבקום בזהב, קונה בכסף, ושינדלר כניסה גם כן חדשה לדירוג, ברוכה הבאה, לאט לאט נכסה את כל חברות המעליות בישראל, ברוכה הבאה. את התעשייה הכימיה והפרמצפטיקה מובילה השנה טבע עם פלטינה פלוס בדאבל איי, אחריה ICL בפלטינה פלוס דאבל איי, אינפיניה עלייה לפלטינה דירוג איי, דלתא פלטינה טריפל בי, כך גם אלבד, ואור האר כניסה חדשה בדירוג זהב. עוד בתעשייה בפרטיות אנחנו רואים את טמבור מובילה בפלטינה פלוס עלייה השנה, ברכות, הנה יש לטמבור מעודדות, כל הכבוד. נאו פארם ונטפים בפלטינה פלוס, אדמה, קבוצת חיפה, ברוכה הבאה, כניסה חדשה ישירות לפלטינה, עבודה מאוד קשה לפלטינה, וגם כתר, עבודה קשה מאוד, ברוכים הבאים גם כן לפלטינה, פדאגיס ישראל לשעבר פריגו בדירוג זהב. בפרמצפטיקה, בהפצה, אנחנו רואים את ראש ששומרת על מקומה פלטינה פלוס, ונובה נורדיס, ברוכה הבאה, ישר לדירוג זהב. בתשתיות, אנרגיה ותחבורה, אנחנו רואים את אנלייט, עלייה לפלטינה טריפל בי, את OPC, ברוכה הבאה חדשה לפלטינה דאבל בי, אנרג'יאן, פלטינה, סליחה, אנרג'יאן בפלטינה דאבל בי, ובזן בזהב בדירוג בי. מובילים את הקטגוריה נתיבי ישראל בפלטינה פלוס, כל הכבוד, היה פה הרבה מתח בעניין הזה. חברת חשמל אחריה בפלטינה פלוס גם כן, נתיבי איילון, נפתח פה פער בין שתי הנתיבי, פלטינה פלוס גם כן, צים עלייה לפלטינה פלוס, ברכות, מקורות, נמל חיפה, נמל אשדוד, כולם בדירוג פלטינה, כך גם דרך ארץ, שח המקורות ביצוע בזהב ודלק בכסף, ברכות לכל החברות המדורגות. אלה הם חברות הצמיחה שנכנסו השנה לדירוג, קבוצה מאוד מכובדת, 11 חברות, רואים פה את אלקטרואין שמפתחות כבישים שמטעינים, או יותר נכון הטענה של מכוניות חשמליות בכבישים, ביומיקס בתחום הרפואה, ג'נסל ונוסטרומו אנרגיה באנרגיה מתחדשת, כל הכבוד, גם להם יש מעודדות כמו שצריך, מעודדים, ווילק, חלב מטורבה, טופ גם, גם כן בפודטק ללא סוכר, יוזרווי, הנגשה של אתרי אינטרנט עם בינה מלאכותית, נורינק בדיו ידידותי לסביבה, סונוביה בתחום הטקסטיל ידידותי לסביבה, כבסיר אדיוקיישן בתחום החינוך, טכנולוגיה, ושיח מדיקל, חברת הקנאביס הראשונה, גם לנו מגיע קנאביס ב-ESG.
אלה הם חברות דירוג שרשרת האספקה, הזכרתי כבר מי החדשות, אז אני לא אעבור פה על כל השמות, סייר קשרי קהילה מעצם שמם, זה כבר ממש, אולי פה אני כן אציין, כאן אנחנו כבר רואים שרשור, חברה שעוסקת גם בהפעלה של הפעילות בקהילה וגם בדיאלוג עם מחזיקי עניין שהוא קריטי, חברות, יש פה אגב 13 חברות חדשות, עוד 50 חברות שכבר חידשו את הדירוג פעם שנייה ואפילו פעם שלישית. אתם רואים פה קבוצה מאוד מגוונת של חברות ממגוון סקטורים, והנה זאת התמונה, פה המאמץ הוא מאמץ גדול שאנחנו צריכים להמשיך במשותף. עד כאן דירוג מעלה ESG 2022, דירוג הגיוון וההכללה בשנת ההרצה שלו. מלוא הערכה לכולכם, אנחנו בסך הכל משקפים את מה שאתם עושים, וכמובן שהעבודה האמיתית זה אצלכם. ועם הדברים האלה אני רוצה ומתכבד להזמין את שרת הכלכלה והתעשייה, האלופה במיל אורנה ברביבאי, בבקשה. תודה רבה, מה שלומכם? יפה. אז כמובן אביגדור קפלן, יו"ר הוועדה הציבורית, יו"ר מעלה, מנכ"ל מעלה, מריאם וכל הצוות, אתן המופלאות שדוחפות אותנו כל הזמן למצוינות, תודה רבה על כל העשייה המשותפת, וכמובן אתם, החברות ומי שבחר להגיע לפה הבוקר, חבר הכנסת בלייק שנמצא איתנו כאן, תודה שאתה מכבד אותנו. תראו, אם יוצאים מנקודת הנחה שלכל אדם יש את הזכות לחיות בכבוד, לעבוד, כדבר מאוד בסיסי, להתפרנס, להיות משמעותי, לחיות חיים מלאי משמעות, אז המדד הזה הוא הכי טריוויאלי בעולם, אבל עובדה שהוא לא היה, עובדה שהוא לא התקיים. אז היוזמה של מדד מעלה בפני עצמו תמיד היה חשוב. העובדה שהמדד מתעדכן ואומר, לא מספיק להסתכל על, לייצר את תמונת מצב, אלא אנחנו מאתגרים את עצמנו פנימה, ורואים ברזולוציות לא רק מי משתתף בשוק העבודה, באיזה דרגים הוא משתתף, האם ניתנת לו ההזדמנות לא רק להיכנס, אלא גם להתפתח וגם לראות את עצמו משמעותי ותורם לארגון. בעיניי יש לזה משמעות מאוד גדולה. וכמובן, היוזמה להשוות את עצמנו למדד הבינלאומי. אנחנו אומרים, אנחנו הקטנים, שיש לנו הרבה מאוד יתרונות בהקשרים של סטארט-אפ ניישן ויוזמה וחדשנות, אומרים לא מספיק לנו, אנחנו רוצים להסתכל גם על האנשים. וכשמגיעים, ותאמינו לי, מגיעים מכל העולם, על זה אתה חתמתי על הסכם סחר חופשי עם האמירויות, ואתם צריכים לראות מכל העולם מגיעים לישראל ורוצים לייצר איתנו הזדמנויות. אז אנחנו יכולים להישאר רק בכלכלה הזאת של, של הפיתוח יכולות שלנו, והשקעה, והשקעות, ומשאבים, ורווחים, ואנחנו יכולים להגיד שאם אנחנו מבינים, כשאנחנו מדברים על מיליון להייטק או על כל כותרת אחרת, אם אנחנו רוצים להתפתח כחברה ערכית שיש לה גם משמעות למה שהיא עושה כאן, אז מסתכלים על האוכלוסייה שלא לוקחת חלק במעגל השותפות הזה. וכשאנחנו מדברים על הכללה, זה להגיד אנחנו רואים את כולכם. אתה מהפריפריה, אתה ערבייה, אתה חרדי, יש פה פוטנציאל אנושי שאנחנו לא יכולים להתעלם ממנו. כשהוצג לי המדד, חברים, עוד דקה, חברים, כשהוצג לי המדד, אז אמרתי, הדבר הנפלא מבחינתי, תתפלו, זה שזאת לא חובה. בעיניי, המשמעות שאתם אלה, החברות בוחרות לאמץ לעצמם סטנדרט של גיוון והכללה, זה בעיניי תעודת כבוד לכל אחד שנמצא כאן. אז זה נכון, השנה אין דיוק באופן של מי ראשון, מי אחרון, אבל יש פה אמירה, יש פה קבוצת חלוצות, קראת להם מריאם, חברות חלוצות, גם בציבורי, גם בעסקי, שאומרים, אנחנו רוצים להיות חלק מהדבר הזה. וגם אם אנחנו לא נמדדים השנה באופן של דירוג, יש פה אמירה, אנחנו לוקחים חלק בדבר הזה, ותמיד תמיד הדירוג הזה יגיד גם מי היו הראשונות שקפצו למים האלה, ועשו מאמץ כדי למשוך את כל החברות קדימה. להגיד מלמעלה, נגיד, כמעט אמרתי המטה הכללי, להגיד מלמעלה מהממשלה, כך תעשו וכך צריך וכך נדרש, אוקיי.
בהיבטים האלה של שילוב תעסוקה, של הכרה בצורך של האחר, כשאתה עושה את זה במקום של חשיבות הגיוון, וההבנה שאתה לא עושה טובה למי שאתה משלב, אתה בעצם משפר את הארגון שאתה מופקד עליו. ואני לא יודעת אם יש איזה מדע כזה, אולי שווה לבדוק, יכול להיות שיש איזה מחקר. אני יכולה, באינטואיציה המאוד פנימית שלי, אני חושבת שחברה, בין אם עסקית, בין אם ציבורית, שנותנת יותר הזדמנויות לציבור מגוון, גם מצליחה מבחינה עסקית. יש לי חוויה כזאת אישית, אני יכולה להסתכל גם על הרשימה ולהגיד, מחלק מהכרת החברות, מי שנותן הזדמנות ומי שמכיר בפוטנציאל האנושי ככר מאוד משמעותי להצלחה עסקית, יצליח גם בזה גם בזה. ככה זה, יש צדק. ולדעתי באחד המדדים הבינלאומיים גם צדק הוא אחד מהם, ואם אנחנו נגיע לזה, דיינו. אני ראיתי פה את המדד לממשלה, ראיתי איך עשיתם נו-נו-נו. זה בהחלט משקף חוסר יציבות שלטונית. אני חושבת שיש לנו מאמץ גדול כמדינאים, כפוליטיקאים, לרצות לייצב את מערכת השלטונית. אני מבינה מה זה עושה לכולם, גם לפוליטיקה, גם לציבורי, גם לעסקי, ובעיניי זה חלק מאתגר מאוד משמעותי שנכון שניקח אותו על עצמנו, כפי שחשבנו בשנה האחרונה בקורונה, שנכון לתת לעסקים לתפקד, שכשתיגמר הקורונה ואנחנו נרצה להמשיך, אגב גם בשל הפערים המאוד גדולים בהיבטים של כלכלה ותחומים אחרים, איך אנחנו רוצים להשקיע בזה, הייתה הבנה מאוד עמוקה שהשנה הזאת היא גם צריכה להיות שנה שבה עסקים ממשיכים לצמוח, והחברות פה בצמיחה הן גאווה גדולה. החוויה שפה יש לא מעט אנשים שדוחפים את כל המשק קדימה, ויהיו פה עוד בשנים הקרובות הזדמנויות לצמיחה ולהתפתחות, מחממת את הלב. תודה רבה, תודה לאכסניה, תודה רבה. תודה רבה לשרת הכלכלה והתעשייה. כמו שאמרנו, אני חושב שבאמת יש פה מהלך של רגולציה עצמית שהוא קריטי, ואני חושב שההסתכלות שלנו לפחות לאורך כל השנים זה בשום מונים ואופן כמובן לא להחליף את הרגולציה המחייבת, היא מאוד קריטית, אבל להוסיף לה עוד נדבך משלים, הלכו שניים יחדיו של הרגולציה העצמית. תודה רבה על הדברים. לקראת טקס פתיחת המסחר אני שמח מאוד להזמין את חני שטרית בח, סמנכלית בחירה למסחר בבורסה לניירות ערך. חני, בבקשה. טוב, אז הגענו לרגע המרגש, אז בוקר טוב לכולם, ואני מאוד שמחה להתחיל את טקס פתיחת המסחר לרגל חשיפת דירוג מעלה לאחריות תאגידית לשנת 2022. זה כבר מסורת ארוכת שנים לחשוף את המדד בטקס הזה בהשתתפות באמת, כמו שאנחנו רואים גם השנה, מנהלים מובילים בחברות, והשנה אני מאוד שמחה שגם השרה אורנה ברביבאי הגיעה, כי זה מראה כמה הנושא הזה חשוב גם לממשלה וגם לרגולטורים. אז שפו. תחום ה-ESG צובר בשנים האחרונות תאוצה בעולם, וסך ההשקעות בעולם בתחומי ה-ESG כבר מגיע לשליש מהנכסים המנוהלים. הבורסה השיקה את מדד תל אביב מעלה יחד עם בשת"פ עם מעלה לפני 17 שנה. לא בטוחה כמה יודעים את זה. אחת הראשונות בעולם. נכון, והמדד היה באמת בין הראשונים שעסקו בתחום האחריות התאגידית בעולם. זאת אומרת, ישראל גם כאן הייתה בין הראשונים. השקת המדד, כמובן המטרה שלו הייתה לעודד את החברות הציבוריות לפתח נורמות של אחריות תאגידית, חברתית וסביבתית. אז מה קורה היום? מדד תל אביב מעלה כולל היום 35 חברות בשווי כולל של למעלה מ-400 מיליארד שקל. מאז המדד ב-2005 הוא עלה ב-250%.
וזה אם משווים לעומת תל אביב 125 שעלה גם יפה אבל רק ב-190%. בנובמבר 2017 הבורסה השיקה בפעם הראשונה גם שני מדדי אג"ח של חברות שבחרו ללכת בדרך הזאת, טלבון צמודות מעלה וטלבון צ'יקלי מעלה. האחריות התאגידית חייבת להיות שזורה בשוק ההון ולייצג את צרכי החברה הישראלית. אנחנו כאן בבורסה רואים חשיבות גדולה בקידום הנושא הזה, ובאמת בשנה וחצי האחרונות אנחנו עושים פעילויות רבות כדי להעלות את הנושא הזה למדעות של החברות הציבוריות. גם בישראל אנחנו רואים התגברות, במיוחד בשנה האחרונה, של המשקיעים בחברות המנוהלות תוך התחשבות בשיקולי ה-ESG, מתוך ראייה אסטרטגית ארוכת טווח, חברות שיודעות למצוא את האיזון הנכון בין כל האינטרסים ולא רק הרווחיות. לכן אני מאמינה ממש שאנחנו נראה יותר ויותר חברות שעושות דוח ESG ובכך ימשכו את ההשקעות של המשקיעים, גם הישראלים וגם המשקיעים הזרים. וכעת נעבור לטקס פתיחת המסחר, אז אני מבקשת להזמין לבמה את מומו שמוביל את הנושא הזה שנים רבות באמונה ובנחישות, ובלעדיך לא היינו כאן. אקח את זה עכשיו, ואני כמובן אציין פה את כל עבודת הצוות האינטנסיבי של מעלה, אצלנו זה תמיד, מיקי כבר הודה, אבל אני רוצה גם אני לציין את העבודה המאוד מאוד אינטנסיבית שהייתה פה, ינאי שמנהל את הדירוג, זאת הפעם הראשונה, ינאי ברנר, שגם נולד לו בנו השני ממש לפני שבוע, אז עשינו את הכל ביחד, ניב שהוא נציג הדור הצעיר אצלנו שככה עזר מאוד עם הדירוג, תמי וענת כמובן שמובילות את הכל בשקט ושיטתיות, ולישה שגם הוא אב טרי, אב בפעם הראשונה אב טרי, וכן ירבו. אז היה לנו, כמו שאתם מבינים, כמה שבועות אינטנסיביים למדי. אוקיי, אז לפתיחת המסחר, אדם, נדמה לי שיש לנו איזה קיו. בוא נראה את הסרט של הבורסה, ועם זה אנחנו נתחיל להזמין את החברות. לכל דבר יש זמן, כל רגע, כל שנייה. אנחנו משתנים, מתפתחים, עסקים זזים קדימה, מפרטי לציבורי, ממקומי לגלובלי, מחזון למציאות, המרוץ ממשיך, זמן לרוץ וזמן לעוף. תמיד אמרו לכם שזמן זה כסף, אבל אי אפשר לקנות זמן. הזמן שלכם מגיע כשאתם מוכנים, ואנחנו מאמינים שהגיע הזמן. הזמן שלכם לפרוץ. אוקיי, אז זה הזמן לפרוץ. אנחנו נזמין כמובן קודם כל את שרת הכלכלה והתעשייה, את מריאם קאבה, נציבת שוויון, כמובן את חני, המערכים שלנו בבורסה. אנחנו תמיד מתחילים עם המנכ"ליות והיוריות, יורית ישראכרט, תמר יסעור, אורנה הויזמן בחור מנמל אשדוד, אורית בן בנישתי, איזבל צדיקוב מסריאם, ענת כהן משינדלר, חברה חדשה ברוכה הבאה, היור שלנו מיקי אדיב, אביגדור קפלן, גדי קוניה מנייר חדרה, נועם לאוטמן מדלטה, אני לא יודע אם ראיתי אותו היום, קובי הבר מביטוח ישיר, רם ארליכמן מחברת חשמל, אודי סגי מקטר, גבי מיודבניק מנטפים, אבי גבאי, לא יודע אם ראיתי הבוקר, מפרטנר, כל פעם, עוזי לנדאו, יור רפאל, יפתח רונטל, יור מגדל,
אורי וטרמן, מנכ"ל שופרסל, למי שעוד לא הספיק לשמוע בחדשות, אבי, אייל מליס, מנכ"ל תנובה, גיורא אלמוגי, מנכ"ל OPC, דני סלסקי, מנכ"ל SCD, בואו תצטופפו, תצטופפו, יש עוד הרבה בדרך. שאול צמח, מנכ"ל אנרג'יאן, גידי לשץ, מנכ"ל אסותא, איתמר בן מאיר, מנכ"ל דרך ארץ, אנחנו כבר נפגשנו בחברה הקודמת, מיכה שרייר, מנכ"ל טמבור, ליילון וולנברגר, אני מקווה שביטאתי נכון, מיוזר ווי, או יפה, כמעט הצלחתי, רונית רונן קרפול מווסטרן דיגיטל, בלה אברהמס מאינטל, שרון רייך מאיילון ביטוח, יורם אשרי מנוסטורמו אנרגיה, כל הכבוד על העידוד, אלי בר יוסף מנמל אשדוד, ניסים פרץ מנתיבי ישראל, אותך בהחלט ראיתי הבוקר, יגאל זיתון מסונוביה, איתי קופל מקבסיר, ניר זכלינסקי יור שיח מדיקל, מי שלא מכיר את ניר, אחד מראשוני האחריות התאגידית, שעכשיו אנחנו נפגשים שוב, עמית אוברקוביץ' מבנק הפועלים ועמליה וקסמן מטבע. אני כבר מבקש אגב מכל מנהלות ה-ESG, אחריות תאגידית, קיימות, איך שהם נקראים, להישאר איתנו לצילום נוסף. הגיע הזמן שנעשה גם צילום לעצמנו בהקשר הזה. שכחתי מישהו? רעות גל מארדניסט, אפילו לא צריך לבקש, פשוט לעלות, עורכי דין לא מחכים, בואי תעלי לבמה, וניצן משה מ-ICL, שכחתי עוד מישהו, נא לעלות את מי ששכחתי, לא רוצה להסתבך. ודיסקונט, בבקשה, ברוכה הבאה, בואו נצטופף קצת שם, אין עוד מקום איפה להצטופף, מסכות מישהו, משהו? מקורות שכחתי, בבקשה, בואו אולי תעלו מצד שני, לדעתי יש שם יותר מקום. יש יותר מקום בצד שני, מספרים לי פה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, המסחר נפתח. חדש הדבר הזה, אני לא זוכר את זה מהפעמים הקודמות. יפה מאוד, חברים, תודה רבה לכולם.